face. שלום צופים, כאן וודאפה גיימינג, והיום אני משחק עם אח שלי, מיני גיימס ומיינקראפט, על פלייסטיישן 4, אוקיי? בואו נתחיל. אני רק אומר שאני ממש גרוע, אוקיי? אני ממש גרוע. אני בכלל לא שיחקתי בזה, אז אני אפילו לא ניסיתי, זה פעם ראשונה שלי. שלי זה פעם שנייה, או שלישית. אח שלי, בסדר, שיחק בזה כבר. במחשב זה יותר קל, אני כבר אומר, אם אתם רוצים תשחקו את זה במחשב, עדיף על מחשב. אם אתם ממש טובים בקונטרולר, כאילו אתם ממש טובים באקסבוקס או בפלייסטיישן, כאילו אתם שולטים טוב בזה, אז אתם יכולים לשחק. אבל אם אתם חדשים בזה והכל, אז כדאי לכם לשחק במחשב. כן, ואם אתם טובים, אז תסבירו לנו גם, אנחנו לא כל כך מבינים את המשחק. כן, ותסבירו לנו בתגובות איך כל כך לשחק במיני גיימס הזה. אם אתם כבר שיחקתם בזה, תסבירו לנו כל כך. אסור, לא. טוב, יאללה, נו, אף אחד לא נכנס, אני לא מאמין. בוא נקרא, נראה לי הייתי צריך לעשות פאבליק מאץ', אני חושב. לא עשית? לא, אני אלחם לך לשני, אחר כך נלך. טוב, יאללה, נלחם אחד נגד השני, הכי טוב. אני אנצח אותך ואחר כך נגמר. טוב, יאללה, מתחילים, אני נגד אח שלי הגרוע. אוקיי, זה יהיה קשה. לא הורגים אחד את השני בינתיים, אוקיי? זה שלי, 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 שלי. תביא את כל הדברים שלי, הכל פה שלי. שלי, שלי. אוף מפה, אני בא להרביץ לך עוד מעט. יש לי את זה, זה מה לי, אוי זה שרק. מה אמרת לי? יש לך איטיות. בסדר, לא אכפת לי. עכשיו אין לי. בוא, שרפנס. אתה נשרף, אתה נשרף, אתה נשרף. איך אני הפסדתי? אני לא מבין. איך אני הפסדתי? אני לא מבין, זה לא הגיוני. המשחק הזה מכור. משחק מכור, אני כבר אומר. בוא נצא אונליין, תצא נגנס לאונליין. טוב, יאללה, נצא מהחר הזה. אני אצא מזה, אוקיי, יאללה. נעשה עכשיו פאבליק מאץ'. שיהיה עוד קצת אנשים. אוקיי, את זה לעשות? או זה, או את זה, או את זה, או זה, או זה, יאללה, זה. מה זה ביניהם? אני לא קראתי. טוב, נקווה שמישהו יבוא. יאללה, יאללה. טוב, בואו נחקור פה קצת את המקום. לא חקרתי את זה כבר. הנה. טוב, יאללה, שיהיה יפה. טוב. איזה מושלם. חבל שאפשר לקחת. יש שם אנשים לצד. חכו, לא, אין שם מישהו, יש שם משהו. למה פה נכנס? בבקשה, כנסו. אני לא מאמין. אני לא סובל ספריות. זה סיוט פלאות, למה נכנס לי כאן? הצילו אותי. פחדתי מהספרייה. מיוזיק בוקס. תנגן. עוד פעם, לבד, עוד פעם. בחייאת. באמת. לא מאמין. טוב, יאללה, ניקח פה את כל הדברים. לא ניתן לאח שלי כלום. תביא את הכל. מה אתה... טינטי. וואי, אתה הולך למות? אתה מדבר על עצמך? מה? לא, תביא את אלכס לפחות. תשאר פה שנייה, אני רק רוצה לבדוק. זה רק... פאק, לא. תחכה קצת בצד, תחכה. בוא תחכה לי. איפה אתה? אני מאחוריך. איפה? מאחוריך. או, זה
אכל את הלב. טוב, יאללה. אוי, לא. עכשיו אתה לא תצטרך לעשות לי כלום. פייר רזיסטנט. פייר. למה אני כזה גרוע במשחק הזה? למה אתה? סולי, אלוהים. תתאבד. טוב, אין עדיין אף אחד, אני לא מאמין. זה כבר, אני לא מאמין. אני לא מאמין בזה. נראה, אין, אח שלי, תותח, אני גרוע. זה? שמי זה פרצוף? פיינל בלו. most effective. איזה קקה אתה, איזה קקה. אני רוצה להחליף סקין לך תחליף. אני מת על... אוי, שנייה, פייבורט סקין. אני? שנייה. אוי, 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 אוי. אתה יודע מה, למה אני אהפוך? מה? אוי, עכשיו אני צריך לקנות לך. תאכל את הלב. די כבר ללחוץ. אני לא יכול? זה סגור, נכון. אוקיי. יאללה, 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 מהר, בוחרים, מהר, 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 מהר. אני ג'רטנסטיין, אתה רגיל. אני מקווה שאתה תהיה רגיל. מסתיים הזמן. לא, לא, עדיין לא הסתיים. הנה, זה מה שאני רוצה. דקקת ממני עכשיו? באמת? גם אתה? הנה אתה, גרוע, הנה. טוב, יאללה, אנחנו אחד... אתה לא יודע מי אתה. די, למה אני תמיד לא יכול לקפוץ על זה? או, בול מה שהייתי צריך. עכשיו אני הולך לשחוט אותך. בבקשה, אני לא מצייר, אתה יודע. עוף מפה. עכשיו תבוא לכאן, קיש. אני הגעתי לך לקחת את זה. מה? אני שחקן. לקחת הכל, הומי, אה? לא. הומי, בייבי, I am dream. סתם. תראה אותך, אני תגע בבומר. מה זה? שרפנס 3 וזה שרפנס. יאללה. עושים שרפנס. מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? לא, תציל אותי. אוי, איך זה פגע? אתה שמת אחד לידי. לא. תמות. אתה תמות היום. מתי שמת שם? כן. טוב, נראה לי שזה האחרון. אם נגיע ל100 צפיות, אני עושה את זה עוד הפעם. יאללה ביי.